אוקיי, תודה רבה לאופירה. האמת היא שהפאנליסטים מוזמנים לעלות אותנו לבמה, אנחנו, אם אתם רוצים. הדובר הבא שלנו, דוקטור אביעד הכהן, הוא דקן מכללת שערי משפט, מרצה למשפט חוקתי ויחסי דת ומדינה במכללה ובפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, ועמית במכון ון ליר בירושלים. דוקטור אביעד הכהן, בבקשה. צהריים טובים, מן המפה אנחנו נעבור קצת לכיפה, ואני רוצה לפתוח בדמות שראינו פה, הדמות הגדולה של זאב ז'בוטינסקי, שכמובן הייתה כצל על פועלו של מנחם בגין, ליוותה אותו, וקשורה גם לנושא שלנו. ז'בוטינסקי כידוע כתב הרבה שירים, אבל אחד מהם, המפורסמים שבהם, תחת הכותרת קולה שלי, מתחיל כך: מן היום בו נקראתי לפלא של ביתר וציון וסיני, יד אחי מסגירתני לכלא ותנעל בית אמי לפניי. השרון והעמק לא לנו, לא קציר, לא קטיף, לא בניין, אלוהים ליגון בחרתנו ותבחר את אחי לתליין. וסוף השיר, שהוא הרבה יותר מפורסם: כי אנחנו שדך נתנו בגלות מאקו על גרדום, אלוהים לשלטון בחרתנו הלבן ותחול ואדום. אלוהים לשלטון בחרתנו, כך שורר זאב ז'בוטינסקי, ושירה זו ליוותה את תנועת החירות בשנותיה הרבות במדבר האופוזיציוני, עד שבסוף הם הגיעו לשלטון. ז'בוטינסקי היו אלוהים בשיר שלו, ולא אחד אלא שניים, אבל אני חושב שהרבה פחות בחייו. בגין לעומת זאת אולי לא כתב הרבה שירים, אבל אלוהים לא בחייו הפרטיים, אלוהים כמובן כשם קוד לדת, ליחסיו עם אנשים דתיים, לפסוקים, ומיד אני אדבר על הדברים האלה, בוודאי הייתה להם נוכחות גבוהה. למען הסר ספק, כבר עכשיו אני אומר, איש לא יכול לטעון שבגין בחייו הפרטיים היה מוגדר היום על ידי שומרי מצוות כשומר מצוות במובן המקובל, וכירא אלוהים בנוסח בוודאי שאליו התכוונו רבבות מעריצה ותומכיו הדתיים שהלכו אחריו באש ובמים. ויחד עם זאת, הדת והמסורת, כמו גם אנשי דת, נוכחו היטב בחייו הציבוריים. כאנקדוטה בלבד, אני רוצה לפתוח בציטוט קטע קצר מאחד מנאומיו הגדולים של מנחם בגין, שנפתח, והרטוריקה כמובן, כאשר שומעים אותה, לא ברור בדיוק מי הדובר. כבוד מורנו ורבינו הרב הנעלה, הרב יצחק נסים, הרב הראשי הראשון לציון. כבוד מורנו ורבינו הנעלה, הרב אריה לוין. אם יקראו לנו להקים ממשלה חדשה ולקחת את ההגה, ניקחהו בלב בוטח ומאמין. ביום ההוא יהיה הלב רווי אהבה ודאגה ותקווה, ומעמקי עמקיו תיבקע תחינה בלשון הנצח שנעים זמירות ישראל. השמיעני בבוקר חסדך כי בך בטחתי, הודיעני דרך זו אלך כי אליך נשאתי נפשי. ובלשוננו הדלה נוסיף לבקש את אבינו שבשמיים, עוזרנו לעזור לעמך, להביא לבניו פדות, חירות, צדק ושלום. לקראת חזון החזונות, לקראת חזון החזונות הנותן טעם לחיינו, גדולה למאמצנו, קדושה לאמונתנו, הלא הוא חזון האמונה השלמה. למען תקוים לנגד עינינו ובעיני כל באי העולם, האמת שנביא האמת, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. הדברים האלה הם כמובן דברים שמאפיינים הרבה מנאומיו של מנחם בגין. הדברים האלה פורסמו בנאום שמנחם בגין נשא בשנת 58, בשלב מוקדם יחסית, וכאשר הם פורסמו לאחר מכן בחוברת מיוחדת שנקראת דרכה של ממשלה לאומית ליברלית, וזה הדבר המעניין, כי בדברים האלה בחוברת יש התוויה של מנחם בגין בהרבה מאוד סוגיות שחלקן סותרות לחלוטין כמובן את הטון שלפחות עולה מן הדברים האלה, החל מקריאה לחקיקת חוקה למדינת ישראל שנתייחס אליה עוד בהמשך, כמובן עם כל הנושא הבעייתי של הפרדת דת ומדינה, והמשך בהרבה דברים שמבטאים את המשנה הליברלית, והנה דווקא בנאום הזה, או לא דווקא, גם בנאום הזה בא לידי ביטוי הפן הדתי. האמת היא שכל מי שחווה, ואני כנער צעיר חוויתי את המאורע הזה, לא ישכח את אותו רגע של ליל המהפך בשנת 77, כאשר מנחם בגין במצודת זאב עולה על הבמה, איש בא בימים, שערו הדלים מסורק בקפידה, משוך לאחור, וניצב במרכז הבמה, זורח מאושר, מוקף בעדת מעריצים. רעייתו הנאמנה ליזה ניצבת לידו, פותח במילים נודדות, ואז תוך כדי הדברים שלו שולף בתנועה התיאטרלית את הכיפה, אותה בת לוויה שהייתה לו כיפה שחורה, גם לא כיפה סרוגה, מניח אותה על
מניח אותה על ראשו ומתחיל לצטט, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת פנולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ זרועת מוקשים. תשימו לב, זה לא הפסוק המקורי, לא הייתה לו שום בעיה לשמוע את הפסוק, הפסוק הזה גם לא נזכר שם השם, אף אדם לא יחשוב שצריך לשים כיפה בשביל לקרוא פסוק כזה, שהוא אפילו לא פסוק, אבל בגין כדרכו עשה שימוש בסמל הזה. הייתה בדבר הזה משהו שהוא הרבה יותר מאשר רק תיאטרליות, כיפה שאולי הייתה קטנה בממדיה, אבל גדולה במשמעותה. לאחר עשרות שנים במדבר אופוזיציוני, מנחם בגין הופך להיות ראש ממשלת ישראל, כאשר המהפך הזה התברר לימים לא רק כמהפך פוליטי, אלא גם כמהפכה משמעותית מאוד ביחסי הדת והמדינה. כל מי שעוקב אחרי תולדות יחסי הדת והמדינה, מדינת ישראל, יודע שהסוגיות, גם בגין היה מעורב בהן, לא השתנו בצורה משמעותית, סוגיה של מיהודי, סוגיה של כשרות, סוגיות של גיורים, סוגיות של שמירת שבת, סוגיות שאנחנו מתחבטים בהן עד היום ובוודאי היו קיימות גם בראשית ימיה של המדינה. אבל בתקופה שבה בגין היה ראש ממשלה בשנת 1977, בהחלט מהווה קו פרשת מים ביחסי הדת ומדינה, גם בכמות וגם באיכות, ובהקשר הזה אני מבקש לשאול, האם הדבר הזה הוא רק מקרי? האם הצירוף של המפלגות הדתיות, שוב, של אגודת ישראל חזרה לקואליציה, וכמובן של המפד"ל, והפנייה אליהם לפני שהוא מצרף אליה ידש, האם זה רק עניין מהלך פוליטי, או שיש כאן גם משהו שמשקף את אמונתו של מנחם בגין, או במילים פשוטות, האם השימוש של בגין בדת, בסגלי הדת, בפסוקים, בכיפה ובדברים אחרים, האם זה היה רק טקטיקה, מהלך פוליטי, מתודה, או שיש כאן גם מהות? התשובה לשאלה הזאת כמובן איננה תשובה ברורה. כמו שאלות מורכבות, גם התשובה לשאלה הזאת מורכבת, ובהקשר הזה כמובן צריך להפריד או להבחין בין בגין האיש לבין בגין הפוליטיקאי, אבל בהרבה מאוד מקרים הדברים מורבבים זה בזה. אחת ההשוואות המרתקות, וכמובן לא נעשה אותה כאן בהרחבה, היא בין המורד זאב ז'בוטינסקי, שכתבו כמובן על יחסו לדת, פרופסור רצבי ואחרים כתבו על יחסו לדת, לבין התפיסה של מנחם בגין. בעיניו של ז'בוטינסקי, כמו גם בעיניהם של אנשים אחרים בתוך תנועת החירות, הדת איבדה למעשה משמעות עם שיבת היהודים לציון. ז'בוטינסקי היה ליברל, וכאשר העם היהודי חוזר לארצו, הוא סבור שהדת בעצם סיימה את תפקידה ההיסטורי. במאמר שהוא כותב ביידיש, אומר ז'בוטינסקי, ואני אקרא שוב רק קטע קטן, הוא אומר, למרות השיר שקראנו מקודם, אלוהים לשלטון בחרתנו, אומר ז'בוטינסקי, אולי יש אלוהים ואולי לא, האם זו דאגתנו? ביחד עם זאת, הוא ממשיך ואומר, אין לנתק את היהדות הלאומית מהר סיני, חשובה ההפגנה שתעיד לפני שמיים וארץ בגאון ובהקשנות על האני מאמין ההיסטורי האדיר של מיליונים. אבל יחד עם זאת, ז'בוטינסקי והדברים שוב ידועים ואני לא ארחיב בהם, ז'בוטינסקי הקפיד לשמור על ניטרליות, אי אפשר לומר שהוא היה אתאיסט, אבל בוודאי שהוא היה חילוני, הדת בעיניו לא הייתה דבר מרכזי, ולא פעם היו לו גם התבטאויות שבהחלט היו יכולות לחשב כהתבטאויות פוגעניות בעמדות דתיות, אחת המפורסמות שבהן בהקשר של בחירת הנשים, הפולמוס המפורסם עם הרב קוק, הוא לא הזכיר אותו בשמו, אבל הוא דיבר במילים מאוד חריפות נגד כל אותם אנשים שביקשו להשליט את עקרונות הדת במדינה או ביישוב המתחדש. הדבר הזה כמובן לא נשאר רק אצל ז'בוטינסקי אבא, הגיע גם לבן, ופה שוב אחת השאלות המעניינות. לעומת ז'בוטינסקי, בגין גדל, קודם כל מבחינת הצמיחה, קרקע הצמיחה האישי שלו גדל באווירה הרבה יותר מסורתית, למד בחדר, לאחר מכן בתחכמוני, מעבר ששילב אולי בין החינוך המסורתי לחינוך הפתוח של תרבות, וגם לימים למרות, וזה אחד הדברים המעניינים, למרות שבגין בנאומה ואחד הדברים שלא מצאתי שהדגיש אותם מספיק, הוא מרבה לצטט פסוקים מהתנ"ך, אבל מתעלם כמעט לחלוטין, אולי לחלוטין, מכל מה שאחרי התנ"ך. פה כמובן השוואה מעניינת לבן גוריון, כמובן מטעמים שונים לחלוטין,
בגין לא מצטט, לא, כמעט ולא מצטט מאמרי חז"ל, בוודאי לא משנה ותלמוד, בוודאי לא מכל הספרות שלאחר מכן. וכאן שוב עולה השאלה, אם כבר אתה משתמש בקוד דתיים, למה מהתנ"ך ולא אחרי התנ"ך. אבל לפני שאני אזכיר את זה, אני רוצה להזכיר כמה ציוני דרך, שוב ביוגרפיים, שכמובן שוב מאפיינים את פסיכתו של מנחם בגין על שתי הסעיפים בהקשר הזה, בין מצד אחד הבעת כבוד בשונה אולי מג'בוטינסקי לדעת, לערכים שהדעת מייצגת, אבל מצד שני לא, לא הרצה עיוורת ובוודאי לא קנייה לדעת. ניקח למשל את הנושא של שמירת השבת. ערב הקמת המדינה, בן גוריון מכריז על המדינה ביום שישי בצהריים, מנחם בגין רוצה לשאת את הנאום שלו, נאום הניצחון שלו, אבל כדי לא לחלל את השבת הוא מעדיף לדחות את הנאום שלו למוצאי השבת. הנאום נדחה למוצאי השבת, אבל במהלך כל יום השבת בגין יושב ושוקד על תיקון הנאום שלו, כמובן תוך חילול שבת. אותו דבר גם בהצהרות של תנועת החירות, מנחם בגין איננו מונע את עצמו מלהשתתף בהצהרות שמתקיימות בעיצומו של יום השבת, ויחד עם זאת הוא מקפיד שבהצהרות הללו לא ישתמשו במיקרופון. בהקשרים האישיים יותר, שוב נקודה אוטוביוגרפית, וכל מי ששוב אני כנער זוכר את זה, את התהלוכה שהייתה יוצאת כל שנה בשבת נחמו ממלון פלאזה בירושלים, אותם כמה שנים ספורות, לבית ראש הממשלה מרחק של כמה עשרות מטרים עם העוגה. שבת נחמו, בגין ציין את יום ההולדת שלו, פחות ציבורית, בשבת נחמו, אבל כידוע שבת נחמו לא חלה כל שנה באותו מועד. האם זה היה משהו דתי? אולי זה היה משהו לאומי. שוב, סמל, כן, לא י' ג' באב, אלא... שבת נחמו היה ההפטרה שלו. בסדר, אני אומר, זה לא היה יום הולדת, זה מה שאני אומר. הוא לא ציין את י' ג' באב, את יום ההולדת, אלא הוא ציין את שבת נחמו. עכשיו, שבת נחמו כמובן נושאת על גבה מטען, גם מטען כמובן לאומי, נחמו נחמו עמי, אבל יש בזה גם איזשהו מטען שהוא מעבר ללאום. נקודות נוספות בביוגרפיה, שוב, ושוב אפשר להעריך ולהרחיב בזה, אני רק אומר אולי כמה נקודות. היחס שלו כמובן לכותל המערבי, הפעם הראשונה שבגין מגיע לירושלים, המקום הראשון שהוא מוקד אותו הוא הכותל המערבי, אבל גם לאחר שהנשיא קציר מטיל עליו את הקמת הממשלה, בגין הולך לכותל המערבי, עושה שם תפילה, אומר קדיש לזכר משפחתו שנספתה בשואה, ומשם ממשיך לקבל את ברכתו של הרב צבי יהודה כהן קוק. ראש הממשלה הראשון שעשה את הדבר הזה, אחר כך עיקר אולי ראשי ממשלה אחרים שעשו את זה, אבל בוודאי לא ביום שבו מקבל על עצמו את המשימה. כל מערכת היחסים שלו עם הרב צבי יהודה כהן קוק היא מערכת יחסים מרתקת. מצד אחד, במשך שנים נשמר ביניהם קשר, כפי שראינו בגין רואה בו איזשהו אדם שהוא מעריץ, ויחד עם זאת שמגיעה שעת האמת של החזרת סיני, כאן כמובן נפרדו דרכיהם. בגין אז לא פונה אל הרב צבי יהודה קוק, אלא הוא פונה אז להיסמך על רב אחר, הוא פונה להיסמך על דברים שאמר הרב שלמה גורן. בשנים האחרונות התפרסמו בארכיון בגין שני מכתבים שכתבו לו, מה שמעניין הוא גם היחס ההדדי, זה לא רק שבגין פנה לרבנים, אלא גם רבנים פנו אליו. ביום שבו, כמה ימים לאחר שהוא עולה לכהונה הרמה של משרד ראש הממשלה, פונה אליו גם הרב עובדיה יוסף, שיבדל לחיים ארוכים, וגם הרב צבי יהודה קוק, זכרו לברכה, שניהם פונים אליו בבקשות. הרב צבי יהודה קוק מבקש ממנו אל תיפרד מחלקי הארץ, הרב עובדיה יוסף מבקש קצבאות, אגב שום דבר לא השתנה, ש"ס עוד לא הייתה קיימת, אבל הוא מבקש ממנו תדאג לקצבאות של הילדים ותדאג שלא, הדבר השני, תדאג שלא יפגעו בתקציב הישיבות ואפילו להגדיל את תקציב הישיבות. מה שמיוחד פה שוב בדבר הזה, אנחנו משווים שוב את בגין לעומת קודמיו, זה לא רק ההליכה לרבנים לצרכים פוליטיים מובהקים, אלא גם היחס ההדדי, כלומר גם הרבנים רואים בו איזושהי כתובת, למרות שכפי שאמרתי, שכאשר הדבר הזה עמד למבחן, כן, בהחזרת סיני, כמובן שבגין, אם נשתמש בלשון העממית, לא ספר, כן, את העמדה של הרב צבי יהודה קוק, הלך לדרכו בדרך שבה הוא האמין, והוא כמובן קיבל עוד, זה היה השנים האחרונות של הרב קוק שנפטר ב-82 בפורים, קיבל גם מכתבים נזמים, אבל הדבר הזה לא שינה את עמדתו. יחס של כן כבדהו וחשדהו, שוב, השניות הזאת מתבטאת גם בכך שבחיים האישיים שלו, שוב, מנחם בגין מזמין, שומר על כשרות בביתו, מזמין אליו אורחים הביתה בליל שבועות, אבל
כאשר מגיעה השעה 11, הוא מבקש מהם לעצור את הארוחה, כי צריך לשמוע על החדשות מה-BBC. כלומר, לא הייתה שום סתירה בין שמירת השבת, או בין ציון השבת, או בין הלכת לבית כנסת בשבת, לבין שמיעת רדיו בשבת, גם בנוכחותם של אנשים אחרים, וכך גם לאחר שהוא היה ראש ממשלה, ישנן עדויות, כן, שהוא ניהל שיחות טלפון, לא הייתה לו, הבעיה לא רק מטעמי פיקוח נפש, אלא גם בקשרים אחרים. במילים פשוטות, מנחם בגין בחייו האישיים מבטא משהו שבוודאי יונק מהמסורת, לא מהדת, משהו מאוד מסורתי. הדבר הזה בא לידי ביטוי גם, כפי שאמרתי, בהקשרים הפוליטיים. מצד אחד אפשר לבוא ולומר שכל ההתחברות שלו לאגודת ישראל ולמפד"ל ב-77 הייתה התחברות פשוט פוליטית, תועלתנית, פשוטה. אבל יש פה הרבה יותר מזה. ראשית, בכמות. מי שמסתכל על ההסכם הקואליציוני בשנת 1977 ומשווה אותו להסכמים קודמים, הרי הסכמים קואליציוניים היו תמיד, רואה פתאום שאותם 3-4-7 סעיפים שהיו קיימים בשנות ה-50 וה-60 הופכים להיות ל-4 עמודים, לא היה סעיף בספר החוקים שלא נכנס, שלא עברו עליו וביקשו להכניס אותו. החל מחפירות ארכיאולוגיות ושחרור באשר בחורי ישיבות ופטור והשבתת טיסות אל על בשבת ועוד כהנה וכהנה. אני אומר שוב, מה שמעניין פה זה לא רק הכמות, אלא גם הדרך, כפי שהעידו לימים נציגי המפלגות הדתיות, שוב, ברעיונות ששמורים במרכז בגין, הדבר הזה ניתן להם על מגש של כסף, הם לא היו צריכים להתווכח. יותר מזה, גם האיכות, לא רק הכמות. מנחם בגין ממנה בפעם הראשונה שר חינוך ששייך מהמפד"ל, לא רק בגלל שהייתה שותפה בכירה, על אחד התפקידים הרגישים יותר, צריך לזכור, משרד החינוך, בעבר מי ישב בו כן בנציון דינור, זלמן ארן, זלמן שזר, דמויות מפתח בתנועת העבודה, בגין לוקח את המשרד הזה, יכול למסור למשרדים אחרים, כמובן זה לצד המשרדים המסורתיים האחרים, משרד הפנים וכו', לוקח את המשרד אולי בעל הערכיות ונותן אותו לשותפה שלו למפד"ל. לא רק כמשא ומתן פוליטי, אלא כמשהו שכמובן יש בו גם מטען ערכי. אותו דבר ועדת הכספים, ועדת הכספים, כן, שעולה אמנם בראשית ימיה של המדינה, הייתה בידי המזרחי, כן, דוד צבי פנקס, אבל במשך שנים הייתה בידי תנועת העבודה, הופכת להיות נחלתה של אגודת ישראל, שלמה לורנס, ולימים כמובן הדבר הזה עבר בירושה, עד ימינו גנד משה גפני, יש פה איזו מסורת שנקטעה לזמן קצר, אבל בסך הכל מסורת שנמשכת. במילים פשוטות, יש כאן משהו שהוא הרבה מעבר לרק הבעת רצון והאהדה, אלא רצון גם לתת לזה ביטוי בהקשרים הפוליטיים. אבל יותר מכל, אני חושב, אפשר לראות את התייחסותו של מנחם בגין למסורת, ואמרתי שוב, לא כל כך לדעת כמו למסורת, כמובן בנאומים שלו, בדברים שלו, ואני רוצה אולי לקראת סיום לצטט כמה קטעים קצרים, שוב, מנאום שנשא בגין, לא בעניינים המפורסמים יותר. העמדה שלו בשאלת מי הוא יהודי הייתה עמדה ידועה מאוד, ככה גם בשאלת החוקה, בשונה מחבריו, שוב, אולי דווקא בשל עמדתם של חבריו העברים במחאות, כן, ראשית ימיה של תנועת החירות, של הימים פרשו ממנה, של אריק ז'בוטינסקי והלל קוק, שכמובן הדגישו את העבריות, את הנתיב העברי וההתנתקות מהדת, ברוח אולי זאב ז'בוטינסקי, מנחם בגין חוזר ומדגיש בכל דיון על מי יהודי, על כך שאי אפשר להפריד בין הדת והלאום בהקשר היהודי, אבל אני רוצה דווקא לא לגעת בסוגיית מי יהודי שהיא יותר מפורסמת, אלא לקרוא לפניכם כמה דברים שמנחם בגין, אני שוב ציטוט קצר, שמנחם בגין אמר בהקשר של חוק החזיר. חוק החזיר, ופה אולי, כפי שאומרים בימינו, הפוך על הפוך, זרח ורהפטיג, שהיה אבי החקיקה הדתית, מביא לכנסת את חוק ההסמכה, לאחר שבג"ץ התערב בכמה הזדמנויות בעיריות שחוקקו חוק עזר למנוע מכירה של חזיר בתחומיהן, הוא רוצה לחוקק חוק שיאפשר לרשויות המקומיות לחוקק את החוקים האלה. מנחם בגין מתנגד לזה, אבל הוא מתנגד לזה לא בגלל שיש לו משהו בעד החזיר, לא בגלל שהוא רוצה שימכרו חזיר, אלא שהוא אומר שהדבר הזה לא יועיל, ואז הוא אומר את הדבר הבא, שוב, משהו שמסמל, משהו שבעיניי מאוד יהודי, שוב, לאו דווקא דתי, אלא מאוד יהודי, והוא אומר את הדברים הבאים. הוא דיבר נאום שלם בכנסת, כן, בשנת 1956 על החזיר, בלי להזכיר את שמו, כמובן שוב, כן, דבר אחר, מסורת יהודית, לא מזכירים את השם. אופיינית העובדה, הוא אומר, שבכל השפות של כל העמים, המילה המיוחדת המאפיינת חיבה מסוימת, באנו דנים היום עם מילת גידוף ואלבום. אמנם בשפת הגולה, כאשר בא היהודי לומר על ראהו שאיננו חכם גדול, הוא קרא לו סוס. הצברים מעדיפים במקרה הזה את המילה חמור. שועל הוא סמל הערומה, רונבת סימן לפחדנות. אף על פי החיה ההיא,
סמל השמאלי בכל שפות העולם, סמל לשפלות וללכלוך. אולם האמת היא שמדובר לא בחיה, אלא בנפש האומה החיה, ומעבר לכל הנימוקים, כן, הוא כמובן מסביר את הנימוק של המסורת, ואת כבד את אביך את אמך, אומר, אנחנו צריכים לכבד את המסורת שלנו. שוב, נאום שהוא נאום, לכאורה, בדבר שולי, ההקפדה הזאת, כן, לא להזכיר את המילה, משהו מסורתי, משהו שגם היום אנשים ששומרים על הלכות הדת נזרים בה, אבל המשפט האחרון שהוא בא ואומר, מניין באה ונזרקה בחלל האוויר המילה הירה. המילה הזאת, אומר בגין, יש בה צליל של שלילה, לא באוזניי. הירות הללו בפולין, ברייסין וליטה, חיו בהשפלה ובגאווה. הייתה בהן עבדות והייתה בהן חירות. הייתה בהן נתקות מאדמת המולדת, והייתה בהן נאמנות לערכי רצח, ופה הוא בעצם מביע את כל ערכתו לעיירה. סיכומם של דברים, כאשר בוחנים את מכלול מערכת היחסים בין בגין לבין הדת לבין אנשי הדת, כמובן צריך פה לחלק את היחס שלו לדת לבין יחסיו עם האנשים הדתיים, אפשר לומר בהחלט שלא הייתה כאן רק טקטיקה פוליטית, היה כאן שיקוף של תפיסה של היהודי שהוא יהודי מסורתי, לאו דווקא דתי, אבל יהודי מסורתי שנושא בגאון את המסורת, חלק מזה אולי כטקטיקה כדי לבדל את עצמו גם במשנת מורו ורבו, גם אולי מחבריו העברים, ארי ז'בוטינסקי והלל קוק, אבל חלק מזה גם כהשקפת עולם, ואולי עוד פרט ביוגרפי שאני לא שמתי לב אליו הרבה שנים, אבל באותה צוואה קצרה של שלוש שורות שבגין כתב בכתב ידו, הוא מבקש שיקברו אותו לא בהר הרצל, בחלקת גדולי האומה, אלא בצמוד לז'בוטינסקי, אלא בהר הזיתים. עכשיו, הנימוק שכולם תמיד מביאים כמובן, זה שהוא רצה להיקבר ליד פיינשטיין וברזני. אבל דבר אחד, אסור לשכוח, שגם בהר הרצל יש חלקה של עולי הגרדום, שגם שם קבורים כמה מעולי הגרדום, ובוודאי גם שם קבור ז'בוטינסקי. הרצון הפשוט הזה של יהודי פשוט להיקבר בהר הזיתים מול הר הבית, גם על הר הבית הוא כתב דברים נכוחים, ולא בהר הרצל, אולי מבטא משהו מהקשר של מנחם בגין למסורת, לדעת, שבא לידי ביטוי גם בחייו האישיים, אבל הרבה יותר מזה בחייו הציבור.